מישהו רציני שיודע לענות על השאלה שנשאלה בשיעור שעבר? מה שאלו? אני לא זוכר מי זה. לא, נראה שהוא לא פה. אבל מישהו שאל לגבי ה-Events, Bubbling וכל זה. זוכרים את השאלה או שאני אזכיר? אתה שאלת? כן, אני יכול להזכיר את השאלה. בואי נזכיר את השאלה. אז הייתה שאלה כזאת. שאלה מעניינת. ובואו נראה מישהו... או, הנה, פה יש טוש. אז אני אזכיר על מה דיברנו. דיברנו על זה שאם יש, אלמנטים, אם יש אלמנט בתוך אלמנט, ולשניהם חיברתי את האיבנט של ה-on-click, למשל, לדוגמה. אז מה קורה אם לוחצים על האלמנט הזה? אוקיי, מי מקבל קודם את האיבנט? האם זה האיבנט הזה או שזה האבא שמכיל אותו? והסברתי שבעבר היו כמה דרכים לטפל בזה. הייתה שיטה של מה שנקראת bubbling, כלומר מלמעלה למטה, הייתה שיטה של capturing, שזה מלמטה למעלה, ובסופו של דבר יצאו עם המודל של W3C, זה המודל המאוחד יותר, שבו אתם יכולים להגיד האם אתם רוצים bubbling או שאתם רוצים capturing, ואז נשאלה שאלה, כולם זוכרים על זה בגדול, נכון? אוקיי, ואז נשאלה שאלה, מה יקרה אם אני מחבר לאותו אלמנט, כמה event handlers, אחד מהם אומר bubbling, חלק מהם אומרים bubbling, חלק מהם אומרים capturing, והרחבה של השאלה הזאת הייתה, מה יקרה אם גם לאבא אני אחבר כמה event handlers, חלק מהם אומרים bubbling, חלק מהם אומרים capturing, וכולי, אז מה קורה? אז מה עושים? bubbling, capturing. עכשיו זוכרים את השאלה? אוקיי. אז מי יודע את התשובה? אתה יודע? מה, לא בדקתם? אוקיי. מאכזב. נשאיר את זה כטיזר לסוף השיעור? אוקיי, אז התשובה היא כזאת, אני לא אשאיר אתכם במתח, רק נראה שפוטיש יותר טוב. אז התשובה היא כזאת, המודל של W3C, שזה דרך אגב W3C זה ה-WWW קונסורציום, כאילו מי שאחראי על כל הסטנדרטים, כשיש סטנדרטים וכשאין סטנדרטים, אז אין. אז מה שהם החליטו, זה שבעצם יש שני שלבים לכל האיבנטים, ושלב אחד זה נקרא שלב הקפצ'ור, באופן לא מפתיע, ושלב שני נקרא שלב הבאבל. אז כשרושמים event handler, כשאתם אומרים, אני רוצה שישתמש בקפצ'ור, אני רוצה שישתמש בבאבל, זה בעצם, מה שזה עושה, זה אומר, אני רוצה שתקרא לי בשלב הבאבלינג, או אני רוצה שתקרא לי בשלב הקפצ'רינג. כלומר, קודם הוא הולך וקורא לכל האיבנטים שרשומים בשלב הקפצ'רינג, ואחר כך הולך וקורא לכל האיבנטים שרשומים בשלב הבאבלינג, ואז אם רשמתי שני איבנטים על אותו אלמנט, אחד מהם קפצ'ר ואחד בבל, אז הוא קודם יקרא לזה של הקפצ'ר, ואחר כך יקרא לזה של הבבל, ואם יש כמה, ואם יש כמה שמשתמשים בקפצ'ר, אז הוא יקרא לכולם, בסדר שהוא לא מוגדר מראש, אבל הוא יקרא לכולם, אבל בשורה התחתונה, כל הקפצ'רים קורה לפני כל הבבלינג. וזה עונה על השאלה ששאלת. אז פה זה בעצם, זה פותר את הדואליות של מה קורה אם אני מערבב את הסוגים של ה-Event Handlers ואני מחבר כמה לאותו אחד, לאותו אלמנט, או לאבא שלו וכו'. אוקיי, ברור? יופי. אז נעבור לנושא של... מה עם המה? עם האבא או משהו אחד? אז זה בסדר, כי נניח שאנחנו מדברים פה על Event של קליק, אוקיי? אז נגיד שפה רשמתי Bubble, אוקיי? ופה רשמתי את אותו Event עם Capture. אז מה ש-W3C אומרים, זה שקודם מבצעים את כל האיבנט של הקפצ'ורינג לפי הסדר של הקפצ'ורינג. אז הוא הולך, בודק האם לזה יש איבנט של קפצ'ור, והוא מוצא שכן, אז הוא מריץ אותו, אחר כך בודק אם לזה יש איבנט של קפצ'ור, אין לו, אז הוא לא עושה כלום, ואז הוא מתחיל לבדוק אם יש בבלינג. אז הוא מוצא שפה יש בבל, עושה, חוזר למה, וזהו. אוקיי, אז מה שיש לנו היום בשיעור, זה בעצם הכותרת העיקרית של, של הקורס, I Google. אז בגדול נתחיל במה זה עושה, איך עושים את זה, ואחר כך ניכנס גם לפרטים קצת יותר קטנים. וזה יהיה שעתיים. אז באופן כללי, בטח זה לא חדש לכם, שגוגל עושה הרבה דברים שקשורים לווב, חיה לווב, נותנת הרבה כלים לאנשים שמפתחים ווב. אחד מהכלים הזה זה הגוגל, אבל יש גם עוד כלים אחרים. זאת רשימה של חלק מהם. וזה בעצם למשל, כשאתם כותבים איזשהו גאדג'ט, אתם יכולים גם להשתמש בשירותים האחרים. למשל, ה-API של המפות, גוגל דאטה, Ajax API וכו'.
אז בדרך כלל הדברים הולכים ביחד. ולמשל את הקוד שלכם, כשאתם צריכים לעשות הוסטינג, אז אפשר לעשות הוסטינג בכמה מקומות, או ב... זה לא רשום פה? אוקיי. או בעצם ב-iGoogle יש מערכת פנימית של, שעושה הוסטינג לקוד, או שאפשר לעשות את זה בגוגל קוד, או שאפשר לעשות את זה בגוגל פייג'ס, או שאתם יכולים לעשות את זה על סרבר פרטי משלכם, אבל לא, אין ממש צורך בזה. אז נדבר על גאדג'טים. אז ככה בגדול נראה גאדג'ט. זה קובץ ספציפיקציה של גאדג'ט, הוא מגדיר מודול, בתוך המודול הוא מגדיר את הקונטנט שלו, ובגדול גאדג'ט, כמו שאתם כבר מכירים, זה HTML וJavaScript, יש בו CSS, הוא יכול גם להכיל פלאש, ברוב הפעמים יש שימוש ב-AJAX, כולם מכירים מה המונח הזה אומר, AJAX? אז AJAX זה בעצם, מונח שמתאר משהו שהוא לא לגמרי חדש, אסינקרונוס, JavaScript ו-XML. איך זה יוצא AJAX? כן, שיהיה, בסדר, end. end XML, קיצרתי. אז בגדול זה לא משהו חדש. פעם קראו לזה DHTML, בערך לאותם דברים. לבנות הבניין העיקריות בזה זה JavaScript מן הסתם, וזה הרבה דברים שראיתם בשיעורים שעברו. והדבר שהוא יחסית חדש פה, זה ה-XML הזה, שהוא בעצם בא לבטא תקשורת אסינכרונית עם סרבר. אז זה גם דברים שדיברנו עליהם. אז המונח AJAX בא לתאר את כל המכלול הזה של הטכנולוגיות והשימושים בהם, ובגדול הוא אומר עמודים דינמיים, עמודים שלא חייבים רפרש. כמו ג'ימייל לדוגמה, ויש עוד הרבה עמודים כאלה, וגם iGoogle, זה שימוש ב-AJAX. אז כמה דברים שמאפיינים את הגאדג'טים, אז דיברנו, אחד זה השימוש בטכנולוגיות האלה, בגדול כל דבר שאפשר לעשות בעמוד ווב רגיל ואפשר גם לעשות בגאדג'ט, אבל לא תמיד זה מתאים. וזה גם משהו שחשוב שתזכרו כשאתם כותבים את הספציפיקציה שלכם. לא לכתוב סתם אפליקציית ווב בתור גאדג'ט, זה לא מעניין. צריך לכתוב משהו שיש לגאדג'ט איזשהו יתרון יחסי. משהו שמעניין את היוזר, משהו שאפשר להתאים ליוזר, משהו שעושה תקשורת עם משהו אחר. זאת אומרת, סתם ככה לקחת אפליקציית ווב ולשים אותה, לעטוף אותה במעטפת של גאדג'ט, זה לא... זה לא מעניין, זה גם לא עוזר לאף אחד. לגבי write once, run everywhere, תכף אני אדבר על זה, זה יתרון, אני חושב, די גדול בתור מפתחים של גאדג'ט. נותן לכם גם חשיפה גדולה, ונותן לכם הוסטינג חינם, ופשוט, כמו שאמרתי מקודם. אוקיי, אז הנה דוגמה לעמוד iGoogle, אני חושב שכבר עברנו על זה, יש פה כל מיני סוגים של גאדג'טים, אז לא נמשיך. הדוגמה הבאה, לפני הדוגמה הבאה, אז בגדול איפה יכולים להיות גאדג'טים? אז גאדג'טים יכולים להיות לא רק בעמוד של iGoogle, יכולים להיות גם באתרים אחרים, כלשהו, אני אראה עוד מעט דוגמאות כאלה, הם יכולים להיות גם על הדסטופ עצמו, על המחשב, יכולים להיות על ב-Mac OS יש גם כן הגדרה של גאדג'טים, ב-Windows Vista, ב-IBM WebSphere Portal, בקיצור בכל מיני מקומות. אז זה מתייחס יותר למה שאמרתי קודם, write once, run everywhere, כלומר את הגאדג'ט שלכם אפשר עם אותו קוד בדיוק, אפשר להריץ אותו בכל מיני מקומות, לא רק ב-iGoogle אלא גם באתרים צד שלישי, או על הדסטופ, או בהרבה מקומות אחרים. אז זו דוגמה ל-third party sites, אז יש פה בעצם שתי דוגמאות, כאילו שני אתרים. למשל, בואו נסתכל באתר השמאלי, זה איזשהו בלוג, ובתוך הבלוג יש שלושה גאדג'טים. אחד מהם הוא נותן חיפוש בתוך הבלוגים, אחד מהם זה סתם איזשהו קלקולטור, והשלישי זה כנראה חדשות או משהו כזה. בדיחות, אוקיי. אז זו דוגמה אחת, יש שימוש בגאדג'טים בתוך בלוג. אני למשל, נגיד, כשטסתי לטיול, אז נגיד רשמתי, שמתי בבלוג שלי גאדג'ט של שעונים, של שני שעונים, אחד מראה מה השעה בישראל ואחד מראה מה השעה בניו זילנד, ואז כל פעם כשמישהו מנסה, לפני שהוא רוצה להתקשר אליי, הוא נכנס לבלוג, בודק מה השעה בניו זילנד, ויודע אם יכול להתקשר או לא. בדוגמה הבאה, בדוגמה הזאת, רואים אתר של איזושהי עיר נופש במקסיקו,
ששמה גאדג'ט של וובקאם. את אותו גאדג'ט של וובקאם אפשר לשים בכל מקום, ולא רק שם. אז זה רק מראה איך אפשר להשתמש בגאדג'טים באתרים שהם third sites. third party, סליחה. זו דוגמה לדסטופ, זה חלק מגוגל דסטופ, שמותקן על Windows, בוויסטה זה כבר בא built-in, בווינדאוס XP וקודמיו זה מותקן דרך גוגל, דרך גוגל דסטופ. אז אפשר לשים את הלוח שינה הזה, אפשר לשים את המפות, אפשר לשים תמונה של סוסים כנראה, וכו'. זו דוגמה למק OS דשבורד, שיש עליו גאדג'טים. והנה עוד משהו מעניין שאפשר לעשות עם גאדג'טים, לפני שניכנס לטכניקה של איך עושים את זה. אז זה למשל דוגמה של מוצר שנקרא Google Trends, שנותן לנו להשוות בין שני חיפושים. פה למעלה למשל כתוב, בתוך התיבת טקסט כתוב פינגווין ופלטיפוס. מה זה פלטיפוס? איזה חיה כזאת מכוערת, נכון. ברווז שטוח פה שגר במערב אוסטרליה או משהו כזה, כן. אז מה שהגרפים האלה מראים זה כמה חיפושים היו לפינגווינים לעומת כמה חיפושים היו לאותה חיה, פלטיפוס. לא הרבה. בכלל לא יודעים מה זה. אז מהדבר הזה, וזה בעצם מוצר, כאילו זה מוצר של גוגל, גוגל טרנדס, אבל מזה, את זה אפשר לקחת ולעשות מזה דאשבורד כזה, שיש בו הרבה השוואות. השוואה אחת זה בין בריטני ספירס לפריס הילטון, השוואה אחרת זה בין סוקר, פוטבול ובסקטבול, השוואה אחרת זה בין גוגל, יאו ומייקרוסופט, ובקיצור איזשהו מין דאשבורד שאתם יכולים כל יום להיכנס ולראות מי עלה, מי ירד, מה השתנה, וזו דרך נוחה לעשות את זה. אז אתם יכולים להרכיב, לשים לעצמכם בעצם כמה גאדג'טים שאתם רוצים, בתוך איזשהו טאב, וזה די נוח. את הדוגמה הזאת בעצם אנחנו ראינו פעם שעברה, זאת בעצם אפליקציה שלמה שכתובה בתור גאדג'ט. למי שלא ראה פעם שעברה, אני אראה את זה ככה ממש במהירות. אז זה טאב שלם שנקרא Google Finance, שאותו כתבה איזושהי קבוצה. ובין כל הגאדג'טים, בעצם הגאדג'טים בתוך הטאב מדברים אחד עם השני. אז כשהוא יטען, אני יכול להראות את זה. יפה. אז הוא מראה נגיד מה הערך של איזושהי מניה, ואם אני משנה פה, מי רוצה להגיד שם של מניה? אינטל זה INTL? INTC? בוא נראה. מה יוצא? אז הם אמורים להסתנכן כולם על אותה מניה, וכל אחד מראה משהו אחר. חלק מהם מראה את הערך הנוכחי, את העליות, הירידות. חלק מראה חדשות שקשורות לאותה מניה. לא נראה לי קשור. לא משנה, נמצא מניה מעניינת אחרי זה. חלק מהם מראה חדשות, חלק, בקיצור כל אחד מראה משהו קצת שונה. אז זו דוגמה לאפליקציה שלמה. והשאלה היא מי כותב, מי בכלל כותב גאדג'טים, את מי זה מעניין? אז הרבה אנשים כותבים, הרבה אנשים, סטודנטים, אנשים פרטיים, אתם בקורס, עסקים, אם אתם תסתכלו בספרייה של הגאדג'טים שיש ב-iGoogle, תראו שיש חברות שעשות את זה, נגיד יש ויקיפדיה ויש עוד כל מיני דברים כאלה, להרבה אנשים יש סיבה לכתוב, ואתם במיוחד, נראה לי. עוד משהו שנחמד זה שגאדג'טים הם בגדול הם אופן סורס, זאת אומרת אפשר תמיד להסתכל על סורס של כל גאדג'ט וללמוד ממנו. רציתי לשמור את הסוכריה עד הסוף. יש כמובן API, וזה אנחנו נעבור עכשיו. אז בואו נתחיל איך כותבים גאדג'ט. אז אנחנו מתחילים ב-Hello World ומיד נמשיך כי זה לא ממש מעניין. אוקיי. אז בואו נפתח הדוגמה הראשונה. מה שאנחנו הולכים לראות פה זה את הגאדג'ט אדיטור. גאדג'ט אדיטור זה כלי מאוד נוח שנותן לכם לכתוב גאדג'ט, לשמור, לעשות פריוויו וכו'. אז ברגע שהוא יתען,
אנחנו נמשיך. אוקיי. אז כשטוענים את הגאדג'ט אדיטור, מקבלים את ה-Hello World, ואז אנחנו יכולים לעשות פריוויו, אנחנו מקבלים כמובן Hello World, ואז אפשר לשנות את ה... אפשר לשנות, וזה כלי מאוד נוח כדי לעשות editing, לעשות debugging וכולי, ובסופו של דבר גם אפשר לשמור ולעשות publish מתוך הכלי הזה. זאת אומרת, זה כנראה הכלי העיקרי שאתם תשתמשו בו במשך הזמן. לא חייבים להשתמש בזה, יש גם כלים אחרים, אבל זה כלי נוח לפחות בתור התחלה. זה שומר אותו לא קליט לך. זה שומר אותו בעצם, בוא נראה. אוקיי, זה לא היה רעיון טוב. המסך פה כל כך קטן. זה שומר אותו בעצם באיזשהו URL. זה שומר אותו בעצם באיזשהו URL שהוא, נגיד, Hello, נקרא לזה Hello 2. ואז ברגע שעושים Publish, אז אפשר לראות מה ה-URL שלנו. אתם רואים, זה ה-URL, זה איזשהו משהו שהוא שלכם, זאת אומרת, זה לא פרייבט, זאת אומרת, כל אחד יכול לגשת לשם, לא צריך לעשות אוטנטיקיישן, אבל זה איזשהו URL קריפטי שאתם שומרים לעצמכם, רק לכם יש זכות כתיבה לשם, אבל כל מי שמתקן את הגאדג'ט גם יכול לגשת לשם. כלומר, אתם יכולים לקחת את ה-URL הזה, לשלוח לחבר, להגיד לו תתקן, וזה מותקן אצלו. אז ככה זה עובד. אפשרות אחרת, זה במקום לשמור את זה פה, לשמור איזשהו סרבר שלכם, ואז לשלוח את ה-URL. אוקיי. עכשיו, עוד משהו מעניין, עוד כלי מעניין. זה ה-Developer Gadget. אז בואו נראה מה הוא עושה. אז פה, בעצם מה שרואים פה, זה גאדג'ט שהתקנתי על העמוד, ותכף נעבור גם לשאר הגאדג'טים פה, אבל בגדול אפשר לראות שזה גאדג'טים שכותבים סדרת פיבונאצ'י, ותכף נראה איך הם עובדים. והגאדג'ט התחתון הזה פה, בואו רק נשחרר את ההודעות האלה, אתם רואים שברגע שאני נגיד מעביר את העכבר מעל פיב 2, אז הוא מאיר את פיב 2, שזה הדבר הזה, הצהוב הזה, ואני יכול מפה להוסיף גאדג'ט בקלות, ואם אני לוחץ למשל על XML, אז אני מקבל מיד את ה-XML שלו, אוקיי? אז ה-Developer Gadget זה משהו שנוח להשתמש בו כשמפתחים, הוא גם נותן לכם אפשרות לעשות, למנוע קאשינג, שזה משהו שגם צריך בזמן שמפתחים גאדג'טים, ואת כל השאר אני מניח שאתם כבר תקראו באתר שמסביר איך מפתחים. אוקיי, אז אני רואה שהתמונות לא עובדות פה, אז בואו נלך לתוכנית ב'. אז עכשיו בואו נסתכל על הפיבונאצ'י. ונראה בשלבים איך בונים אותו. אז אנחנו בעצם מתחילים מגאדג'ט כזה שהוא Hello World, אנחנו בסוף מגיעים לגאדג'ט שמציג את השמונה או משהו כזה מספרים הראשונים בסדרת פיבונאצ'י, בתוך קופסאות ירוקות. אוקיי? אז השלב הראשון זה Hello World, ואני חושב שלא, אין טעם להסתכל עליו שוב. אז בואו נסתכל על שלב 2, איך נראה שלב 2. שלב 2 בסך הכל הוספנו פה איזשהו author, שזה מי שכתב אותו, וזהו. בואו נסתכל על שלב 3. שלב 3 מוסיף פה פונקציה, וכל מה שהפונקציה הזאת עושה, היא מחזירה איזשהו string, ואנחנו רושמים אותו בתוך הדוקימנט, את הסטרינג. אוקיי, על ידי document.write. שלבים האלה בסך הכל מאוד פשוטים. מה עושה שלב 4? שלב 4 זה המעניין יותר, אוקיי. שלב 4 כבר בעצם עושה את החישוב של הפיבונאצ'י. אז בואו נראה איך הוא נראה. אוקיי. אז יש פה פונקציה שמחשבת פיבונאצ'י עבור i, ויש פה פונקציה שמחשבת מערך של מספרי פיבונאצ'י, ואנחנו בסופו של דבר כותבים את מה שפיבס של 10
מחזירה. מה שפיב של 10 מחזירה, אפשר לראות בקלות, זה מערך שהיא ממלאת כל איבר בו על ידי קריאה לפונקציה הזאת. מאוד פשוט. אז איך נראה השלב הבא? עכשיו צריך להתחיל לעצב את זה ושזה ייראה נורמלי. אז אנחנו בשלב מספר 5. כן, 5. אוקיי, אז היו לנו שתי הפונקציות האלה, פונקציה אחת, פונקציה שנייה, ועכשיו הוספנו את הפונקציה השלישית. הפונקציה פורמט לוקחת את המערך הזה, ומוסיפה לו, בעצם רושמת אותו בתור רשימה של HTML, מוסיפה, עושה מכל אחד מהאלמנטים list item, li זה list item, עושה מכל אחד מהם list item, ובסופו של דבר, עושה את join לכל המערך, וזה מה שזה עושה קוויץ' אחד גדול לכל המערך, מחזיר את זה כסטרינג. אוקיי? אז האוטפוט של הדבר הזה, בואו נראה. האוטפוט של הדבר הזה, זה הדבר הזה, אוקיי? זה רשימה של מספרים. וזהו. ועכשיו השלב האחרון, הוא בעצם לעצב את הרשימה הזאת ולהפוך אותה לריבועים כאלה ירוקים. ודיברנו בשיעור שעבר, איך עושים את זה באמצעות... CSS, בגדול. אז היינו יכולים לשים את כל המספרים מתוך div, בחרנו במקרה הזה לשים אותם בתוך list item, אז כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה רק להגדיר איך נראה list item. list item לא חייב להיראות כבוליטים אחד אחרי השני, זה יכול להיות גם משהו אחר. אז פה מוגדר שאלמנט שנקרא li, list item, יש לו background color כזה, יש לו border וכולי, איך הוא נראה, דברים כאלה, ופה מוגדרת, כל הרשימה בעצם. אז אני חושב שזה ממחיש יפה את ההפרדה בין HTML לבין JavaScript לבין CSS. בדרך כלל כשאתם תכתבו גאדג'ט, אתם קודם תרצו לממש את הלוגיקה, במקרה הזה הלוגיקה זה לחשב את הסדרת פיבונאצ'י, אחר כך תרצו להציג את זה כטקסט פשוט, לא צריך משהו מסובך, בסופו של דבר תרצו לעצב את זה, והעיצוב יכול להיות, זאת אומרת, העיצוב צריך להיות למעשה מופרד, מופרד מהתוכן של ה-HTML. ופה אני חושב שזו דוגמה יפה, איך אפשר להפריד את זה, אין פה שום לכלוך של CSS, אין פה שום לכלוך של HTML, יש הפרדה יפה, וזו דוגמה מאוד פשוטה. אוקיי, נמשיך הלאה. יש למישהו שאלות בינתיים? אוקיי. אז זאת הייתה דוגמה של גאדג'ט פשוט, שכמעט לא משתמש באף אחד מהכלים שאיי-גוגל נותן. ועכשיו בואו נתחיל לראות איזה כלים הוא נותן. ונראה גאדג'טים שכן משתמשים. אז יש את החלק שזה רק הקדמה, אחר כך נעבור לכל אחד מהם בפירוט. יש את החלק של מודול פרפרנסס, שזה מה הטייטל, הגודל שלו, מי האוסור, מה הת'אמנל וכולי. יש את היוזר פרפרנסס, שזה משהו שאתם בוודאי תרצו להשתמש בו. יש פיצ'ר של שמירת מצב, יש עבודה עם רימוט קונטנט, שזה משהו שהוא מעניין, יש אינטרנשנליזיישן ויש עוד שאחר כך נעבור עליהם. אוקיי. אז בואו נסתכל על הגאדג'ט הזה. הגאדג'ט הזה הוא בסך הכל גם כן גאדג'ט די פשוט, אבל הוא מדגים לפחות חלק מהפיצ'רים שדיברנו עליהם. אז מה שהוא מראה בתוך הקונטנט, הוא בסך הכל מראה Hello World ובצבע אדום. מה שיש לנו למעלה, בואו נתחיל מהמודול פרפרנסס, אז הוא מציג מה הטייטל, דיסקריפשן וכולי. כל הדיסקריפשן והאלה, למה זה בעצם משנה, לאן זה הולך? אז כן, אז כשעושים פאבליש לגאדג'ט, הוא נכנס לתוך דירקטורי של גאדג'טים, ואז אם מישהו רוצה לראות מה זה הגאדג'ט הזה, או מה הוא עושה, אז הדברים האלה מופיעים שם. הדיסקריפשן מופיע, ה-thumbnail, פה אין thumbnail, אבל אפשר גם להוסיף thumbnail, וזה בעצם מתרגם לדבר הזה, אוקיי? בתוך הדירקטורי של הגאדג'טים, יש רשימה של אייטמס כאלה, ופה רשום מי כתב, מה התיאור וכו'.
אוקיי, החלק של user preferences בעצם זה חלק שהוא לא קבוע מראש, יכול להיות לא קיים בכלל. אם הוא קיים, אז יש פה בעצם הרבה סוגים של preferences שאפשר להשתמש בהם. בדוגמה הזאת, אנחנו קובעים נגיד מה השם, data type ו-default value. אז אתם רואים שדאטה טייפ יכול להיות סטרינג, יכול להיות בוליאן, יכול להיות רשימה, ויכול להיות אנומריישן, ויש עוד כמה. אז אפשר לכל אחד גם לקבוע דיפולט וליו. לגבי השם אפשר גם כן לשנות לפי איפה שהיוזר נמצא, ועל זה תכף נדבר באינטרנשיונליזיישן. בגדול, איך זה נשמר? אז בעצם אתם מגדירים איזשהו user preference, ואתם רוצים, כל יוזר יש לו עדפות אחרות, אוקיי? לא כל אחד אוהב אדום. אז מה אתם צריכים לעשות כדי שזה ישמר לאותו יוזר? בעצם כלום, בגדול, חוץ מלשמור את זה פה. כי הדף של iGoogle בעצם דואג, ברגע שאני יוזר, אם אני logged in, אני משתמש בגאדג'ט, הוא זוכר מה הערך של אותו פרפרנס, של אותו פרפרנס שקבעתי, ומשחזר את זה בשבילכם. והדבר היחיד שאתם צריכים לעשות בתור משתמשים של הגאדג'ט, זה לדעת להשתמש בערך הזה. אז פה, בדוגמה הזאת, לא משתמשים בערך. כמו שאתם רואים, בדוגמה הזאת, הצבע הוא hard-coded. אוקיי? אז אם כן, הייתי רוצה להשתמש בערך, מה שהייתי צריך לעשות, זה במקום לכתוב b style שווה color נקודתיים red, הייתי כותב style שווה color נקודתיים, ופה יש איזשהו קבוע שהוא ידוע מראש, זה נקרא underscore underscore up, על שם user preferences, underscore red, סליחה, color, כן, נכון, color. color, השם של הפרפרנסס, color ועוד אנדרסקור. כשאתם כותבים את הדבר הזה, אז iGoogle אוטומטית מחליף את הסטרינג הזה, את הסטרינג הזה הוא מחליף בפרפרנס של אותו יוזר, ועושה את זה אוטומטית בשבילכם. אז זה בסך הכל מאוד פשוט. משהו דומה, שנייה, מנגנון דומה גם עובד על אינטרנשיונליזיישן, אבל גם את זה נראה בהמשך. יש שאלה, כן. כן. אם אני נגיד רוצה לעצב את זה באופן שונה, או בכלל לא רוצה להראות ליוזר, נגיד יש לי יוזר פרפרנס שהוא מוסתר, נגיד שאני מנהלת, רוצה לשמור עוד דברים. כן, אז גם את זה אפשר לעשות. אז בואו נחזור רק על השאלה, לטובת הצופים בבית. אז כן. אז השאלה הראשונה הייתה, האם מה שנכתב פה מתורגם למה שרואים מצד ימין, והתשובה בגדול היא כן. החלק הזה מתורגם למה שרואים בדירקטורי של הגאדג'טים, החלק הזה מתורגם ל-user preferences, ובואו סתם נראה דוגמה של איך משחקים user preference. אז נלך לטאב אחר. אז לדוגמה פה, בגאדג'ט הזה, אני יכול לפתוח edit settings, ואז אני יכול לראות, יש לי שני preferences, אחד מהם זה המהירות, speed, והשני זה הגודל. אז נגיד החלטתי לשנות את הגודל ל-10, אני שומע, ופעם הבאה שאני נכנס, הוא זוכר שזה 10. עכשיו הייתה השאלה, בואו נראה, רק נוכיח לכם, כמה הולכים להיות פה? אני מקווה ש-10. טוב, אולי לא. יאללה, תתעורר. טוב, תאורטית יש פה 10. לא מגיב, בסדר? לא חשוב? או, הנה, יופי. יש פה 10. וגם פעם הבאה שאני אכנס, הוא ישמור את זה. ועכשיו הייתה השאלה, אם יש איזשהו user preference שאני לא רוצה לראות, שיראו. ולמה שבעצם יהיה דבר כזה? מה המוטיבציה לזה שיהיה user preference שלא רואים? כן, אוקיי, אז כן, זה נכון. אז או לשמור על נתונים, שמירה על מידע, בקיצור. זה המוטיבציה, וכן, ויש פשוט דאטה טייפ, כמו שיש דאטה טייפ סטרינג, דאטה טייפ בוליאן, יש דאטה טייפ שנקרא hidden, ואז לא רואים את זה, ובאחריותכם בעצם לשמור, לעדכן את הערך הזה. כלומר, למשל,
אתם יכולים לעשות שהערך של התיבת טקסט הזאת יעודכן ברגע שלוחצים על הכפתור, אוקיי? אז יש איזשהו אינטרפייס, יש API ב-JavaScript, שנותן לכם לעדכן את הערך של אותו Hidden User Preference ב-JavaScript, והיוזר לא רואה את זה. אוקיי. יש דרך לקבוע ויזואלית את הגובה או את הרוחב של הגאדג'ט? כן, יש דרך לקבוע את הגובה. דינמי, לא כמו במוגל פרפס. שאלה מצוינת, יש לי שקף. כן, אפשר לעשות את זה. לגבי הרוחב זה קצת יותר קשה, כי גאדג'טים בדרך כלל מסודרים בעמודות, אז החליטו שרוחב אנחנו לא ממש קובעים, אבל אתה יכול לנסות. יש איזשהו הסבר מה זה אומר. לגבי הגובה אתה יכול. אז גובה אתה יכול לא להגיד, זה גובה קבוע מראש של 800 פיקסל, או שאתה אומר, אתה יכול להגיד לכתוב קוד שבסוף הגאדג'ט שהוא גומר לעשות רנדר לעצמו, לעשות ריסייז אוטומטי, ואז הוא לפי הגובה שלו הוא מחליט כמה לעשות, ויש לי שקף שמסביר את זה אחר כך. כן, שאלה. אתה שואל איך נשמרים היוזר פרפרנסס, איך זה מומש? זה נשמר גם וגם. בתכלס, אף אחד לא מתחייב לך איפה זה נשמר, רק מתחייבים לך שזה עובד. אבל אם מעניין אותך איך זה עובד, אז יש בעצם קוקי שהוא מזהה אותך בתור משתמש. אם אני מונע בשביל הדרישות שלנו בקורס, אם אני מונע קוקי אצלי בדפדפן, זה לא ישמור? אז אצלך זה לא ישמור, אבל אצל מישהו אחר זה כן ישמור. אז בגדול זה נשמר, זה לא ממש נשמר בתוך הקוקי, בתוך הקוקי נשמר ה-user ID שלך. ואז יש איזושהי טבלה בצד של הסרבר שאומרת, מסתכלת על יוזר ID, בודקת מה הפרפרנס שלו ומחזירה אותם. זה עובד אבל גם שני מחשבים שונים שמסתוברים לאותו ראוטר או מודם, הוא מזהה על שניהם, אם תכנסת באחד הוא מזהה אותו בשני. זה אומר שזה לא עובד על קוקי. אז לא ניכנס לקורס ברשתות, אבל בעקרון זה עובד. יכול להיות שראוטר, אם הוא קצת עושה בלגן, סמטוחי עם ה-HTTP connections, אז יכולה להיות פשלה, אז הייתי שם את זה כפשלה של הראוטר יותר, ולא פשלה של ה... כאילו, המנגנון עצמו הוא עובד מעל... לא, זה לא IP. זה לא IP, זה לפי קוקי. זה לפי קוקיז. כן, אבל שאלות מהותיות, כי יש לנו קצת חומר. רגע, הוא היה קודם, כן? שאלה מעניינת, אז בואו נסביר לכולם מה השאלה. מי חושב שיש לי תשובה? אני אסביר את השאלה. אז בואו נצר ככה את הדף, או שאולי אפילו נסתכל ככה על גוגל פה. אז יש לנו פה הרבה גאדג'טים, אוקיי? יש לנו פה איזה 9, לא יודע כמה, יש פה מלא. אז השאלה הייתה, האם נגיד אני מריץ קוד ב-JavaScript פה, בתוך הגאדג'ט הזה, האם הוא יכול לגשת לכפתור הזה, או בכלל, הוא יכול לגשת לגאדג'טים אחרים? אז כמו כל דבר טוב, זה תלוי. אז בעיקרון לא. בעיקרון לא, ולמה? אז סיבה מספר אחת זה סקיוריטי. אוקיי? אתם לא רוצים לשים אצלכם גאדג'ט שיעשה לכם סמטוחה עם גאדג'טים אחרים. אבל יש לזה גם חריגים. אז בגדול, איך שזה ממומש, כל גאדג'ט רץ בתוך אייפריים. iframe זה בעצם נותן דומיין של סקיוריטי שונה עבור כל אחד מהגאדג'טים, אז כל אחד מהמלבנים האלה זה iframe, וככה אנחנו מונעים בעצם גישה מגאדג'ט אחד לגאדג'ט שני, אבל לזה יש שני חריגים. חריג אחד זה מה שראיתם קודם, בטאב של הפייננס, שראיתם שאם ערך של גאדג'ט אחד משתנה, זאת אומרת איזשהו ערך בתוך גאדג'ט משתנה, אז הגאדג'טים האחרים נטענים מחדש. אז זה בעצם מומש על ידי API שהוא ספציפי מיועד בשביל לסנכרן בין גאדג'טים, ואתם באופן ספציפי צריכים להרשות שזה יקרה. אוקיי, לא בתור מפתחים, לא בתור משתמשים, אבל בתור מפתחים. כן, אתם עושים חבורה של גאדג'טים שעובדים ביחד, אז כל אחד מהגאדג'טים צריך להרשות לשני לקרוא את המצב שלו, לקרוא את הסטייט שלו. זה דבר אחד. ודבר שני, בואו נראה אם אתם רואים משהו מעניין שקורה פה בעמוד, כשאני מזיז את העכבר. העיניים, איך הן עובדות? זה ממש דף פלאש, אבל לא משהו, לא?
לא, זה JavaScript. אבל איך זה עובד? האיבנט, האיבנט, אמרנו שככה. למדנו קצת על איבנטים. אז האיבנט של העכבר, איפה הוא קורה? עכשיו הוא קורה בקונטקסט של הדבר הזה, נכון? אז איך העיניים יודעות? כן, אבל אמרנו, התחלנו בזה שאנחנו לא מרשים גישה לגאדג'ט, למשהו שהוא מחוץ לגאדג'ט, כלומר לא לווינדו שמעליו וגם לא לגאדג'טים אחרים, כי זה בעיה של סקיורטי, כי הקוד של הגאדג'ט, אני לא תמיד יודע מי כתב אותה, לפעמים אני רוצה סתם להתקין איזשהו גאדג'ט, לנסות לראות מה קורה, ואם נמאס לי אז אני מוחק אותו, ואני לא רוצה להסתכן בזה שמישהו ישתיל לי איזשהו, לא יודע, יגנוב לי קוקי או שיעשה לי משהו אחר. אבל מה שקורה פה, שאנחנו רואים בעצם, העיניים האלה זה הוכחה לזה שיש גאדג'טים שיש להם גישה לדום שמסביבם, וזה גאדג'טים מסוג מיוחד, ואם נסתכל פה על ה-Developer Gadget, נסתכל על ה-Eyes, יש פה V קטן, בואו נראה מה ה-V הקטן הזה אומר, Inlined, אוקיי? Inlined, זאת אומרת, Eyes הם Inlined. מה זה אומר Inlined? זה אומר שלא מופיעים בתוך iFrame. אז בעצם כשאתם כותבים גאדג'ט, אתם יכולים לבקש שהגאדג'ט שלכם יהיה אינליינד, אבל אז מישהו צריך לאשר את זה, זאת אומרת מישהו צריך לקרוא את הקוד שלכם, ולהגיד אוקיי, אין פה שום איזה סקיורטי, אין פה איזשהו הק, אני מרשה, והיוזר כשהוא יתקין, הוא יקבל איזושהי התראה, שתגיד לו הגאדג'ט הזה אינליינד, אנחנו חושבים שהוא בטוח, אבל אחריותך. אז זה הסיפור של אינליינד גאדג'ט, לעומת כאלה שהם לא אינליינד. שאלה בסוף, כן. אנחנו עושים רק אינליין, נכון? לא, אתם לא, אתם, להפך. הדיפולט הוא לא אינליין. אם אתה רוצה שזה יהיה אינליין, אז אתה צריך לעשות משהו שהוא יהיה מספיק בטוח, שגם אנשים יהיו מוכנים להתקין אותו אינליין. אבל אם אין לך ממש סיבה טובה, אם אתה לא באמת צריך אינטראקציה עם העמוד שמסביבך, אז אין סיבה לעשות את זה אינליין. זה סתם יותר כאב ראש. אוקיי. אז דיברנו על כל מיני סוגים של דאטה טייפ, של פרפרנסס, הנה דוגמה לכמה מהם. יש צ'קבוקסס, יש דרופ דאון, טקסט, אינפוט, ליסט. ליסט זה אומר שזה משהו מהסגנון הזה, כלומר אפשר להוסיף ולהוסיף ולהוסיף, אפשר גם למחוק. יש הידן, שהזכרנו מקודם, דאטה טייפ הידן, ואפשר לטפל בו דרך קוד של JavaScript. זהו. שאלה על הידן, כן. היה רשום באתר במדריך שזה מגבלה של עד 2K לכל user preference, זה עדיין רלוונטי? אם ה-2K עדיין רלוונטי? אני... כן, אני מאמין שכן. אז כן, יש מגבלה, כן. אי אפשר לשמור את הכל. 2K זה מספיק כדי לשמור דברים קטנים, זה לא דאטאבייס שלהם. אין לזה מקום אחר למידע? אז אני חושב שדיברנו על זה קצת כזה בשיעור שעבר. אז המנגנון של iGoogle נותן לשמור פריטים קטנים של מידע. אם אתם צריכים לשמור ממש משהו גדול, אז אתם צריכים להשתמש באיזשהו דאטאבייס, או איזשהו סרוויס אחר. והשאלה שעלתה בשיעור שעבר זה האם מותר לנו להשתמש באחד כזה, והתשובה היא כן, אם כולם יכולים להשתמש. כלומר, אם זה משהו שהוא חינם, אם איזשהו סרוויס שמישהו נותן, אז אפשר להשתמש. לא, אם זה משהו שצריך לשלם עליו. אוקיי, אז הנה כמה דוגמאות לגאדג'טים שמשתמשים בכל מיני פיצ'רים של ה-API. פיצ'ר הראשון זה טאבים. פשוט, אתם לא צריכים לצייר את הטאבים האלה בעצמכם, יש API מאוד יפה, איך ליצור טאבים. פיצ'ר שני זה פלאש, לא נתעכב עליו. פיצ'ר שלישי זה דיינמיק הייט, שהזכרתי מקודם. מיני מסג'ס, זה משהו שראיתם מקודם בדיבלופר API, בדיבלופר גאדג'ט. אתם יכולים פשוט להקפיץ הודעות למשתמש בתוך הגאדג'ט. ואז ברגע שהגאדג'ט עושה דיסמיס, אז הוא לא רואה את זה יותר. אפשר להשתמש בגוגל אנליטיקס, שזה משהו מגניב, תכף אני אראה לכם. ויש עוד כל מיני פיצ'רים. Set preferences, grid, drag and drop ודברים כאלה. יש לא מעט. אז בואו נסתכל על גוגל אנליטיקס. מי פה מכיר את גוגל אנליטיקס?
אחד, שניים, שלושה, ארבעה. אז בעצם אפשר לראות שכל מי שאמר לי אי פעם שיש לו איזשהו אתר אינטרנט או משהו כזה, יודע מה זה Google Analytics, זה סימן טוב, כי אין משמעות לכתוב איזשהו אתר בלי לדעת כמה משתמשים. יש עוד שירותים אחרים, תכף אני אענה על זה, אבל אין באמת משמעות לכתוב איזשהו אתר בלי לדעת כמה משתמשים נכנסים לשם, מי המשתמשים, מאיפה הם באים וכו'. אלא אם כן זה, לא יודע, סתם כזה תמונות של ילדים שאתם שולחים למשפחה. אבל אם איזשהו אתר למטרה עסקית, אתם חייבים לדעת את הדברים האלה, וגוגל אנליטיקס זה כלי טוב שנותן את זה, ויש עוד כלים אחרים. יש את אלקסה, כמו שהזכירו, שנותן פתרונות מסוג קצת שונה, אבל יש גם חברות ישראליות שעושות פתרונות כאלה. זה פתרון אינטגרטיבי פשוט, ובואו נראה לכם מה הוא עושה. אז אני מסתכל עכשיו על הריפורט של הגאדג'ט של הקורס, ובואו נראה מה הוא אומר לי. לחצתי, כן, לחצתי. האינטרנט פה טס היום. אוקיי. טוב, אז אני אספר לכם מה אתם הולכים לראות. יופי. אז את הגאדג'ט הזה בטח רובכם התקנתם לפני כמה ימים, אז תכף נראה, הנה פה, יש 0-0-0 ופתאום מלא ביקורים. אז למשל פה יש לנו 161 מבקרים, פה יש לנו 138, בקיצור הוא סופר כמה גישות יש לגאדג'ט באותו יום, אבל זה לא חוכמה גדולה, כי גם אם אתם סתם ככה שמים גאדג'ט בתוך הגוגל, אתם אחר כך יכולים להסתכל ואתם רואים כמה אנשים התקינו אותו. זה לא ביג דיל. אבל אנליטיקס נותן לכם קצת יותר מזה. אנליטיקס בעצם נותן לכם לעשות חיתוכים, למשל לפי מדינה. אז בואו נסתכל, אנשים ניגשו מארצות הברית, אבל לא הרבה, ומלא אנשים ניגשו מישראל, זאת הנקודה הירוקה הקטנה הזאת. אז בואו נראה איזה אנשים ניגשו, לא, זאת אומרת לא איזה, אבל מאיפה האנשים שהיו בישראל, ומה הם עשו. אז בעצם הכלי הזה נותן לכם לעשות חיתוך, נגיד, אנשים בתוך ישראל, איך הם הגיעו? האם הגיעו מתוך איזשהו מנוע חיפוש, או שהם הגיעו מתוך URL מיידי, או כל מיני דברים כאלה, ואיזה פעולות הם עשו. למשל, אתם יכולים לבדוק על איזה כפתורים לחץ המשתמש. לחצתי לו, נכון? לא, אני שומע. טוב, יאללה, בסדר, נו, אני ותר. View report. או, יופי. יכולים ממש לבדוק על איזה כפתורים הוא לחץ, איזה טקסט הוא הקליד. אפשר ממש להעלות על בעיות של משתמשים? חוקי לגמרי, כן. אתם לא יכולים לדעת מי זה אותו משתמש. זאת אומרת, רק יכולים לדעת מספרית, כאילו כמה אנשים או מה לחצו. לא, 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 אין את ה-IP שלו ואין את הקוקי שלו ואין שום דבר כזה, אבל אתה רק יכול לדעת, נגיד 5 אנשים לחצו על הכפתור. משהו כזה. לא, לא נגזים. איפה אנחנו? בוא נראה. כן, מאירלנד, זה כנראה בטעות. קורה. טוב, אתם נכנסים לתוך ישראל, אתם רואים איזה ערים בישראל וכולי. בואו נחכה שהמפה הזאת תעלה כדי שיהיה לנו טוב. או, יופי. אז כמו שאפשר להבין, כולכם גרים בפתח תקווה? כן, או באור יהודה. או, זה שיפור. אז במדינות קצת יותר גדולות... מה אם נכנסתי 200? אין משהו מג'נין? במדינות קצת יותר גדולות, ה-ISPs מפוזרים בכל המדינה. בישראל הם כולם בפתח תקווה, אז קצת קשה להגיד. אז יש באמת ISP קטן בחיפה, יכול להיות שזה פשוט מהטכניון. יש, אני רואה גם משהו בירושלים. זה אינפורמציה די מעניינת, אני חושב. אפשר לראות פה עוד, אני לא אכנס להכל. הייתה פה שאלה, מה קורה אם נכנסתי 200 פעמים? נכון? הייתה כזאת שאלה? מה קורה אם נכנסתי 200 פעמים? אז התשובה היא שכן, קודם כל אפשר לראות את כל ה-200 פעמים, אבל אתם יכולים פשוט לבקש, תראה לי unique visitors, וזה מה שבדרך כלל אומרים. הוא יודע, אבל הוא לא מגלה לך. אתה לא יודע, בתור מי שמסתכל על הדוחות, אתה לא יודע. בתור מי שפיתח את ה... מי שפיתח יכול לדעת IP, כן. הוא גם יודע את הקוקי, אבל הוא לא מעביר את זה הלאה. זה לא... כן, יש עוד שאלות?
זה בלתי תלוי. זה בלתי תלוי ב... זה יוניק, יוניק... אוקיי, הגדרה של היוניק זה ערבוב של IP, של איזשהו קוקי ייחודי שהסרוויס הזה שם, ושל הקוקי של... איזושהי הגדרה מורכבת, אבל זה לא רק יוזרים שהם לוגדין, זה גם כאלה שהם לא לוגדין. זאת התשובה. טוב, נראה לי שיש לנו זמן מצוין להפסקה, אז בואו נמשיך ב-5:30.